אור יהודה, ערב טוב קהל קדוש, מוצאי שבת קודש, ברוך השם, השתבח שמו לעד, היום בערב, היום הלילה הזה, היום הראשון של הסליחות, אנחנו בשבת לא עושים סליחות, שישי בערב וראש חודש לא, אז אנחנו היום, זה בעצם יוצא היום הראשון שבהם אנחנו זוכים לומר את הסליחות, וכבר נכנסים לכל הסבב הזה של ה-40 יום עד סוף יום הכיפורים, עד שעת הנעילה שבה בעצם סליחות אחרונות, ושם ננעל ונחתם כל השנה שתבוא על האדם לבשורות טובות, אמן. אור יהודה, שיעור מיוחד שהכנתי אותו לכם, לי, לכולנו היום. בשיעור הזה נלמד על החשיבות של הפנימיות, נלמד קצת דברים עמוקים, אולי קצת דברים שהם, אני ניסיתי ביותר להפשיט דברים של קבלה ועומק, כדי שלכולנו יהיה מובן. יש פה אנשים שאני כבר מכיר אותם הרבה הרבה שנים, ואולי באמת הם יעננו בראש שזה ממש עליהם הדבר הזה, או הם מרגישים שזה ממש נכון. אבל המטרה של השיעור זה לא לרדת על מישהו היום, אלא ללמד מה חשוב ונכון לכולנו מהיום. או שהיה חשוב לכם כבר אתמול. ואם אנחנו כאלה לא שמנו לב לזה, אז חשוב לי אחרי השיעור הזה להסיק מסקנה אחת, שאני לא אהיה כזה. כי יש עיקר בעולם ויש תפל. יש פנימיות בעולם ויש חיצוניות. יש מה צריך, יש מה חייב, יש מה רצוי, יש גם לא מצוי. אבל אם יש חייב בעולם, זה פנים. אומרים רבותינו, פנימיות האדם חשובה ביותר, ובהשוואה לחיצוניות, אין זו השוואה. זאת אומרת, שאני מסתכל עכשיו על החוץ שלך, ועל הפנימיות שלך, אז רבותינו אומרים, תראה, צריך גם חוץ וגם פנים. אבל אם נשווה את הפנים לחוץ, זה טיפשות, כי אין מה להשוות בכלל. זאת אומרת, אם ניקח כל אחד מאיתנו כאן, הרי כולם רוצים למצוא חן אחד בעיני השני. אנחנו מתפללים על זה. הוא מצא חן בעיני אלוקים ואדם. נוח מצא חן בעיני אלוקים ואדם. אנחנו מבקשים את זה מהשם. אבא, שנמצא חן בעיני אלוקים ואדם. אז ודאי שלמצוא חן צריך אחד בעיני השני. אבל מה העיקר? העיקר זה הפנימיות שלך. אני אתן לכם דוגמה לפני שאני אכנס לתוך השיעור. חודש אלול, בכלל כל החיים. אבל חודש אלול, מה העיקר של חודש אלול? לבוא לסליחות, זה חשוב. לבוא ולפקוד כאן, ולשיר כאן, זה חשוב. מה העיקר? הרי מה אנחנו מבקשים בכל הנוסח שיש לנו בסידור של הסליחות המיוחד? מה אנחנו באים ומבקשים ביום הכיפורים, בראש השנה, ביום הדין, שאנחנו ממש תוך פחות מחודש כבר שם? מה אנחנו הרי מבקשים ורוצים? אבל טוב, מה מבקשים ורוצים? אולי לא שמנו לב, והפעם אולי נעבור לסידור לפני. ככה כותב הבן איש חי, טוב לעבור על הסידור ולנוסח לפני שמתחילים לקרוא אותו ביומו. זאת אומרת, לפני שמגיע היום שאתה קורא אותו, תעבור עליו לפני. תראה מה השם רוצה מעמך. תראה מה השם אומר לך, על מה אתה מתפלל. בוא תלמד על מה אתה הולך לברך. בוא תלמד על מה אתה הולך לבקש. בוא תלמד על מה אתה הולך בכלל. למה אתה בא אליי? בוא תלמד. שלא תבוא אליי ותגיד א' ותעשה ב', תגיד אחד ותחשוב שתיים, שלא תבוא אליי וזה יהיה בשבילך עיקר, כי אצלי העיקר זה המעשה והכוונה, לא מה שאמרנו, דיברנו או באנו ושרנו, זה חשוב, אבל חשוב ביותר זה הפנימיות, תודה צדיק שלי. רבותיי, אני אתן לכם דוגמה שבעצם תבהר לנו את כל השיעור. שאני אומר לכם פנים חשוב מחוץ, אני לא סתם אומר את זה. לדוגמה, יושבים שני אנשים בשידוך או בדייט, כמו שתרצו תקראו לזה, ויושבת הבחורה הכי יפה בעולם. ממולה יושב הבחור הכי יפה בעולם. והזוג הזה נפגש ומדבר, ומתגלה להם יותר מאוחר כמה מכוערת היא בפנימיות שלה. כמה היא צרת עין, וכמה בעלת מידות רעות, וכמה היא אין לה פה טוב, וכו' וכו' וכו'. והיא מגלה עליו כמה הוא קנאי ורמאי,
ושקרן, ולא אדיב, ולא חמים, וכו' וכו' וכו'. הם שני אנשים הכי יפים בעולם. האם הם הסתדרו? כן או לא? למה? אבל רגע, לפני ששאלתי אתכם, גם ציינתי שזה שני אנשים הכי יפים בעולם. אז למה כל כך יפים ולא מסתדרים? הרי כולנו מסתכלים על חוץ, כולנו מסתכלים על הבחוץ, כולנו מסתכלים על החיצוניות, כולנו רוצים שתהיה מציאת חן, כולנו רוצים שיהיה לה אף סולד, והפוני בלונדיני, ושפתיים כמו מדרך. כן, שתבח שמולד. והוא יש לו כאלה תיאורים, והוא אומר לי, רבנו, ואם יהיה לה ככה, יש... השם ירחם, אני... השם ירחם, אני לא רוצה להיכנס לזה כי... לא רוצה להיכנס לזה, אבל אנשים היום שואלים שאלות הזויות לפני שהם נפגשים, על מידות של לבנ... השם ירחם. מה המידה שלך? כאילו זה וולבו. כאילו זה... הזיה. ממש הוא כאילו הולך לצאת עם... ג'יפ של מזדה, אני לא יודע, זה משהו מטורף, לא יודע, לא משנה. רבותיי, ואני שואל, נניח ותקבל את מה שאתה רוצה. אלון, אתה קיבלת את השתבח שמו לעד. יש לך את האישה הכי טובה. באמת האישה הכי טובה. ושתדע לך שאחרי השיעור בראש העין, שאתה נמצא כאן ועוד בחור נמצא כאן, ועוד בחור נמצא כאן מהשיעור הזה, אני רוצה להגיד לך שאני שמח שלצדק הזאת יש בעל כמוך. אני מכיר אותה הרבה שנים, והיא נשמה טובה וצדקת אמיתית. והשיעור הזה הוא לא פחות בשבילה. בסוף אני חושב שגם אתם תבינו. דרך אגב, לא תאמין. לא תאמין, אבל שכתבתי את השיעור הזה והכנתי אותו, בראש שלי היה גם אתם. בסוף תבין. ואני שמח שאתם פה. כי אתה יודע, כולם מחפשים את הבחוץ. כולם מחפשים איך הוא נראה ואיך היא נראית. כולם בוחנים ונותנים ציון לפי מראה חיצוני. אבל כולכם פה, כולכם פה, אמרתם לי בפה שלכם, שאם זה כזה מגיל בהתנהגות, בבפנים אני לא רוצה. זאת אומרת, מה אתם מעידים לי? שהחיצוניות לא הכי חשובה, נכון? עכשיו ניקח דוגמה הפוכה, ודאי לי שזה אין צורך, כי זה... על אותו קונספט, ניקח שני אנשים פחות יפים, נפגשים ביחד ולבביים, עם בעלי מידות טובות. האם הם הסתדרו כל החיים? למה? כי יש להם פנימיות. על זה אומרת התורה. אל יסתכל אדם בקנקן, אלא מה שבתוכו. למה? אתם יודעים, ליאור, החיים לימדו אותי, אף פעם לא לשפוט עושה, לא לשפוט אף אחד, אבל לא לשפוט עושר על פי צורת הבית או הדגם של הרכב שלו. למה? אני ראיתי הרבה אנשים, הייתי בחנוכת בית שלהם, הייתי בשיעורים בבית שלהם, הייתי בשלום בית אצלהם, ואני רוצה להגיד לך שבית יפה הוא לא תמיד בית יפה. אולי הוא בית יפה, אבל הוא לא יפה בפנים. והייתי אצל הרבה אנשים שסוחרים בית, מזכירים בית, אצל הרבה אנשים שמבחוץ הבית נראה רקוב. אתה נכנס הביתה, וזה עדיין הרצפה עם הנקודות השחורות האלה, של הרצפה של ה-60 שנה אחורה. והכיור שלהם ישן, רעוע, והברז נוזל. אבל האישה מאושרת שגם הדמעות שלה נוזלות מאושר. טוב להם. אומרת התורה הקדושה מלמדת, אל יסתכל אדם על חיצוניות לעולם, אלא על הפנימיות שבעולם. ככה גם בתוך תוכך. אל תתקן את הבחוץ שלך, אלא את הפנימיות שבך. עד כדי כך אומרת הגמרא, יש סימן בדור האחרון, שרבים האנשים אשר יהיו נתלים ויהיו נמשכים אחר הדברים שקשורים לבחוץ שלהם. היום התורה ילדה בת 13. היא לא עובדת על זה שצריך לעשות כיבוד הורים. היא לא למדת את זה שצריך להיות צנועה. היא לא נלחמת את זה שאני צריכה להפסיק להתלונן. בת 13. על מה היא נלחמת? להיראות בת 25. איך אני אראה יותר מאחותי הגדולה? ואני שואל איפה ההורים? איפה ההורים לחנך את הילדים? סגיב לפנימיות? לבפנים?
איפה אנחנו בתור הורים? לשבת עם הילד, להסביר לו כמה מידות חשובות. כן להחמיא לו, יפה אתה יפה. מתוק אתה מתוק. הכל יש בך. אבל זה לא חשוב כמו הפנימיות שבך. ואם אתה תתנהג ככה, אף אחד לא יישב איתך. אף אחד לא רוצה להיות לידך. אומר חובת הלבבות, ספר קדוש רבנו בחיה בן פקודה כותב, מי הוא אדם שיש בו יראת שמיים, שנחמד למטה ואהוב למעלה? מי הוא? אומרת הגמרא, השם אומר, אתה ירא שמיים. מי זה? שבכניסתו כולם קמים בפניו ושמחים, ובצאתו כולם עצובים ואחריו הולכים. זה יראת שמיים. כשאתה נכנס אגיב, אך, הלב שלי שמח, איזה כיף שבאת, אל תלך. כשאתה הולך, אל תלך. אם תלך, לא יישאר פה שום דבר טוב אחריך. כשאתה הולך, כולם עצובים, איו, הלך. זו יראת שמיים. אם כיף לשבת איתך, סימן שאתה כיף גם בשמיים. אם נעים להיות לידך, סימן שגם נעים ממך בשמיים. אם נכנסת וכולם במתח, כולם בלחץ, אי אפשר לעשות כלום, בא לי אחרי השיעור בראש העין. אתם כבר כיוונתם אותי לצאת מהחנייה ויצאתי. ברוך השם שבאתי לצאת, שם בא לי מישהי עם שאלה ובאו לי כמה בחורים. אני יצאתי כבר עם האוטו, לקחתי לאיזה פנייה. אז ברמזור שעצרתי, עצר לידי בחור אחד, זיהיתי אותו מהשיעור. אז הוא אומר לי, הרב, אני יכול שנייה אותך בצד? אמרתי לו, כן, חיים שלי, בוא פה אחרי הזה, נעצור בפינה. אז הוא בא ואמר לי, מה זה כאב לי? סיפרתי את זה לחתן שלי ולבת שלי בשבת היום. הוא בא, פלוני אלמוני. אמר לי, הרב, מה אני עושה? מה אני עושה, הרב? אני בוכה כל שבת. פעם בשתי שבתות דמעות. אני כבר לא יכול יותר. כל שבועיים אני בצער, אני מקלל את השבת הזאת כבר, ואני מת על השבת. מה קרה, צדיק שלי? הוא אומר, אנחנו קבענו שבת אצל ההורים שלי, שבת אצל ההורים שלה. שבת אצלי, שבת אצלה. קבענו, זה בסדר. אני כבר שנה וחצי, שנתיים, אני כבר... אני עומד 3 שנים נשוי הרב. אני אומלל, אני מתוסכל. מה קרה, צדיק שלי? אני מהר לארמונזו, הייתי בבר מצווה של מיכל, לא יודע, מיכל פה. גיסך. הייתי בה, באתי אליכם. הייתי אמור להגיע 10 דקות לפני, אבל התעכבתי לא רק בשיעור, גם עם הבחורצ'יק הזה. אני איתך בסוף הצטלמתי, כן, וגם איתך. שתבח שם מולד. עוצר, התחיל לבכות. אמרתי לו, פלוני, מה יש לך? הוא אומר לי, יושב איתי חמי בשולחן. לא, לא, אתה לא מבין. אוי, נו, אתה, מה, אתה אפס, הוא אומר לו. אוי, נו, מה, אתה ביצה, יצאת מהביצה עכשיו, נו, יש לך חלב על השפתיים. ואז שהוא התחיל לדבר, הוא אומר, מה, אני אסביר לך, אני אסביר לך. קום, קום, תנקח, לא לימדו אותך הבית נקות. הוא אומר לי, הרב, הוא משפיל אותי. הוא מבזה אותי. אני אומר לאשתי, אני לא יכול ככה יותר. אני עובר השפלות, עוד מעט הילדים שלנו יגדלו, שני ילדים, אחד אחרי השני בי. עוד מעט הילדים שלי יגדלו, מה יראו, אבא מושפל ומבוזה על ידי החם? סבא מבזה את החתן שלו? זה מה שהילדים שלי צריכים לראות. אתם יודעים, הוא כל כך בכה לי, ואני סיפרתי את זה לחתן שלי בשבת, אמרתי, תראה מה זה יראת שמיים. יראת שמיים זה שיושב איתי החתן שלי, והוא יכול להגיד מה שהוא רוצה, והוא ירגיש שכל מה שהוא אומר זה נכון, זה חכם, זה צודק, זה אליפות. הוא יכול להביא את הדעה שלו, הוא יכול להגיע למצב שהוא יושב ואני מוזג לו, וכל מה שהוא אומר אני מתפעל. זו יראת שמיים. זה מה שהשם רוצה מאיתנו. שיהיה נעים לשבת לידך. שאח שלי, אתה בא לשבת עם מישהו והוא אומר לך, אחי, כיף לי שאתה יושב איתי. כיף לי לדבר איתך. אני מרגיש שאתה מקשיב לי. אני מרגיש שאתה מעריך אותי. אני מרגיש שאני שווה משהו. לפעמים אתה יושב, אח עם אח. כל מה שאתה אומר, הוא אומר לך, לא ככה כתוב. אתה אומר לו, שמעתי איזה משהו. לא, זה לא הוא אמר, זה הוא כתב. אתה מרגיש, לא משנה מה אני אגיד. אני לא מספיק טוב. אני לא מספיק יודע. אני לא מספיק חכם כמוך, יא גאון. גאפתן שרוח. איך, תתפנצ'ר כבר. אומרת הגמרא, אתם מחפשים אדם ירא שמיים? אל תסתכלו על גלימה. אל תסתכלו על הכובע. אל תסתכלו על הכיסוי ראש. אתם יודעים כמה רבניות דורשות ברבים? נותנות דרשות, מקרבות את כולם, אבל את הילדים שלהם הם לא מקרבים. יש לי פה בשיעור אחת כזאת, לפחות אחת. ראיתי גם את השנייה עכשיו. שאימא שלה נותנת דרשות ברבים, מחזקת אחרים,
הילדה שאתה לא זוכרת מתי פעם אחרונה ישבה איתה לשיחה ונתנה לה חיבוק. מתי היא ויתרה על כולם בשבילה? אבל לוותר עליהם בשביל כולם היא ויתרה. אני שומע את זה כמעט כל יום. אני שומע את זה כמעט כל כמה שעות. שלאימא שלי כולם חשובים. אנחנו לא. רבנית, אני אחר כך אומרים לי, למה אתה רוצה? לא, יש רבניות קדושות, לא אמרתי את זה. יש רבניות קדושות, לא אמרתי את זה. אבל רבותיי, כמה רבניות אני מכיר שהחריבו בית, עברו גירושים, כי כולם היו בחוץ חשובים, אבל לא הבית, לא הבעל, לא הילדים. זה שווה את זה? ילד גודל מתוסכל, ילד גודל אומלל, ובחוץ זרים מקבלים יחס מאותה אמא שלא הביאה יחס לילדים. זה אומרת הגמרא. אתה בוחן בן אדם סגיב? אל תבחן אותך איך הוא מחייך בחוץ. איך הוא חמוד בחוץ. איזה ממי הוא בחוץ. ליצן החצר. אומרת הגמרא, תבחן אותו בבית. אם הוא מחייך, הוא מחבק, הוא אכפתי, הוא אוהב, הוא נותן את הלב. בבית תבחן. לכן אומרת הגמרא, אל יסתכל אדם בקנקן, אלא מה שבתוכו. אתה רוצה לבחון את האישה? סתכל על הפנימיות שלה. סתכל על הבפנים שלה. לכן אומרת הגמרא, פנים מלשון פנים. הפנים הם מה שבפנים. איך מקבלים מציאת חן על הפנים? הבפנים. היפה לא עושה אותך יפה. היפה עושה אותך יפה. לכן אומרים רבותינו, לא כל אישה יפה היא אישה טובה, אבל כל אישה טובה היא אישה יפה. בא לי בחור, מה שצריך לתת אני אתן רבנו, מה שצריך לתת שם אני אתן, כמה הם צריכים שם, 300, 400 עליי רבנו, אין לי בעיה גם לעשות את זה פקל, הוא אומר לי רבנו, מה הבעיה פקל, פעם בשבוע אני שם נותן, עכשיו אני מכיר אותו, אני מכיר מהבת שלו, הבת שלו מעידה לי, אבא זה לא נתן לי 100 שקל שנתיים אחרונות, לא אכפת לו ממני, אני אומר תראה מה זה, זה טוב הוא בחוץ, איזה מאמי הוא בחוץ, איזה נחמד הוא בחוץ. למען כולם הוא יעשה. בבית, הבת שלו מעידה לי. לא נתן לי 100 שקל כבר שנתיים. לא מרחם עליה, אומר לי, את בגיל 16-17, צי לעבוד, בגיל שלך כבר הייתי עובד מלצר. זה אומר את הגמרא, לעולם אל ישפוט אדם חיצוניות. לא בן בשמה עליך, לא בן רעה במו עיניו בחוץ, אלא ילך לתוך קורות ביתו של האדם, וכך ייכנס לתוך פנימיותו של האדם, שידע שהבפנים הוא קובע, הבפנים הוא האמת, לא הבחוץ. איזה אחד ישב על פיאט פונטו, עצר ברמזור לידו, היה מישהו עם מרצדס, כתוב על המרצדס, אם, מייבך. התחיל כלל. למה יש לו ואין לי? למה הוא ולא אני? איזה אוטו? הלוואי עליי את היפה הזה, הלוואי עליי. למה אני נוסע על פונטו גיר רגיל, הלכו לי הרגליים? וזה בטח, יש לו נהג אוטומטי, מורד. הגיע עוד רמזור, עצרו, אומר, למה השם, למה אתה מרחיב לי פעם שנייה? יאללה, ראית אותו פעם מוצר? ברמזור השלישי הוא עצר אחרי אוטו, אז הוא ראה את האחורה של המרצדס. אחר כך הוא היה קדימה של המרצדס, הוא שש רמזורים, המרצדס לידו והוא מקלל. אמר, לא, משהו פה השם רוצה ממני. אמר, עכשיו אני אשאל אותו שאלה. אמר לו, רמזור הבא, אם זה קורה, אני עוצר אותו, אני אשאל אותו למה זה ככה. היה עוד רמזור, ברמזור הוא אמר לו, צדיק, אני יכול לשאול אותך שאלה, פתח רגע את החלון. הוא הסתכל עליו כזה, ככה, יושב. אמר לו, אתה יכול לפתוח את החלון? נו, יגיע, פתן, פתח את החלון, תפתח רגע. נזמן יש לך אותו כזה ולי יש. הוא מסתכל עליו בחלון, לא שומע מה, זה בטח שמע מוזיקה שם, אני יודע מה, שמע שאייל גולן השיר החדש, אני יודע מה הוא שמע שם. אמר לו, פתח חלון. אז הוא חיבה את אייל, אמר לו, מה צדיק? אמר לו, אני יכול לשאול אותך שאלה? אמר לו, כן, צדיק. אז הוא מסתכל, אמר לו, יאללה, איזה גאבטל אתה, אתה אפילו לא זז. כן צדיק, מה צדיק? אז הוא אומר לו ככה, למה אתה מדבר ככה צדיק? אז הוא אומר לו, תגיד לי, מה, אתה לא יכול קצת, משהו קצת, השתחווה, קצת ענווה? אז הוא אומר לו,
איך אתה שופט אותי ככה צדיק? אומר לו, שמע, שמע, תעצור רגע בצד, אני חייב להחליף איתך שתי מילים. אומר לו, תפדל, בוא. עצר בצד, הוא עצר בצד. אז הוא יושב באוטו, חכה שזה יצא, הוא רואה שהוא לא יוצא. אמר לו, גאבטן הזה אני אצא אליו. יש לי פיאט אונו. יצא אליו, בא אליו, אומר לו, תגיד, יש לי שאלה. למה יש לך מרצדס ולי יש פיאט אונו? אמר לו, מה? אמר לו, אתה חייב, שמע, אתה לא מכיר אותי. תגיד לי את האמת, אחי, אתה תצא אם אני טוב, אני תחן שיקה. למה יש לך מרצדס ולי לפי הטורנו? למה אני שובר את הזוגי רגיל? ואתה יושב פה במסגן, ככה. אמר לו, אם תזוז מאוטו, אני אראה לך. אה? אמר לו, זוז, אני אראה לך. הוא זז מהאוטו, הוא רואה, נפתח, יוצא על כיסא גלגלים. אמר לו, רוצה להתחלף איתי? אמר לו, חיים שלי, שיהיה לך מרצדס לבריאות. חיים שלי, לא רוצה להתחלף איתך, אני חוזר לפיאט אונו שלי, אהוב שלי. שיקח, חיבוק, הלך. בחיים זה ככה. בחיים בוחנים ושופטים וחושבים שמה שנראה שיש לו, אני רוצה גם. זה הכי טוב בעולם, לא. בחיים לא הבחוץ קובע, הבפנים קובע. לא קובע איך הוא מחייך לך! קובע איך הוא מחייך בפנים. שיח. לפני שנים, שנים. אני לא אשכח את זה אף פעם. אף פעם אני לא אשכח את זה אף פעם בחיים שלי. ישב איתי בחורצ'יק. מה זה בחור? מתוק. הוא סיפר לי את זה ואני עם דמעות הייתי. הוא אומר לי שהיה אצלהם איזה מישהו. אך, הוא אומר לי, המישהו הזה, היה במצב כלכלי מאוד קשה. הוא מספר לבחור הזה שמספר לי, שכל מי שראה אותו ככה במצב כלכלי קשה, אמר, אני מוכן להיות הכל וכולם לא פלוני, כאילו עליו, כי הוא אני. אומר, ופעם אחת הבת שלי הקטנה, הייתה בת 8, כיתה ב' או ג', חזרה מהבית ספר, בוא, אלון, תשמע אהוב שלי. אומר, והיא אמרה לי, אבא, בבית ספר אמרו לי שאם יגידו את השם שלי זה, כאילו, אם יגידו שתהי כמוה זה כללה. איזה ילדים מחזרים. איזה ילדים מחזרים. יעני, אם יגידו את השם שלה לצורך העניין אביגייל, אז אביגייל זה דבר מקולל. למה? כי אביגייל ענייה. אביגייל גרה בעוני. אז היא מסכנה נכנסה לתוך איזה לופ של אני מקוללת. אז היא באה לאבא, ואבא מסביר לה, ויושב איתה, ואמר לה משפט, שזה החבר שלו סיפר לי. הם עומדים ביחד באותו מקום. עכשיו, זה הבחור הזה שאני מספר, האבא של אביגייל, בחור שלומד שעתיים ביום, וכל היתר עובד, עובד כמו חמור לפרנס את המשפחה. רק מסכן, הפרנסה קשה לו. ויש לו 6 ילדים, ואביגייל הזאת, הילדה הזאת היא לפני האחרונה, ואמרו, מי שיגיד אביגייל, זה כאילו כללה. אם אומרים לך, הלוואי שתהיה כמו אביגייל, זה כאילו תהיה ענייה, תהיה מקוללת. והיא מסכנה לקחה את זה קשה, אז אבא שלה יושב איתה, אמר לה, תקשיבי. תקשיבי, אביגייל חיים. זה מספר לי החבר שלו. הוא אומר לי, הרב, הוא מספר לי, ואני עם דמעות. הוא אומר, איך הוצאת את הילדה מהדבר הזה? הוא אומר, החבר שלו אומר לו, אבא של אביגייל, אומר לה, אביגייל, שבי. מה? הוא אומר לה, תקשיבי. הם רואים אותנו עניים. הם רואים אותנו שאין לנו. הם חושבים שאין לנו כלום, שאנחנו מסכנים, אז הם כאילו רואים אותנו מקוללים. אבל אני רוצה להגיד לך משהו. ראית אותי פעם אני ואמא רבנו? פעם שמעת? אבא ואמא רבים חיים? אז היא אמרה, לא, מה פתאום? אבא ואמא אף פעם לא רבים. הוא אמר לה, נכון. זה לא משחק, אנחנו אף פעם לא רבים. פעם שרצית פרוסה עם שוקולד או עם משהו, אמרתי לך שאין לי חיים שלי? היא אמרה, לא, אבא, תמיד יש מה שרוצים. ושמתחיל שנת הלימודים ויש מכירה של בגדים בבית ספר, אני לא קונה לך בגדים חדשים? ברור שיש. ופעם לא, והתחיל שעה לשאול אותה, מה? ואז הוא אומר לה, ואמא לא נותנת לך חום ואהבה ונשיקות וחיבוקים ומשחקת לך משחקים? אז ברור שכן. וככה התחיל שעתיים וחצי, אבא עשה שיחה לבת שלו. ילדה בת 7, 8.
בסוף השיחה הוא אומר לה, תזכרי, אולי זאת שמדברת, אולי זאת שמקללת, אולי יש להם קצת יותר כסף בבנק או בכיס. אבל אבא שלה ואמא שלה רבים. אלה שם ככה. ואה? אין חום. יפה, יפה, דברים כאלה. שלחת ילדה לבית ספר עם כזה ביטחון, השתבח שמו לעד. לפני שבוע או שבועיים, היה לילדה הזאת בת מצווה. אחרי 4-5 שנים. ואחרי 4-5 שנים הוא עשה לילדה את הבת מצווה הכי, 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 הכי יפה. הוא הגיע באיזה דתיים, אז רק בת מצווה, רק בנות. אז האבא הגיע להגיד דבר תורה. להגיד משהו, לאחל איחול לבת שלו. הוא ידע שיהיו שם בנות שככה מדברות עליה. אז הוא לקח את המיקרופון, הוא הבטיח שהוא ישלח את הסרטון הזה. הוא לקח את המיקרופון והתחיל להגיד אביגיל. ילדה של אבא, חיים של אבא. הילדה הכי יפה, הכי טובה, הכי נעימה, הכי בעלת חסד, הכי... החמיל ילדה 3 דקות רצוף, איזה ילדה טובה היא. ואז הוא עבר לשלב העיקר, ואמר אביגיל, דיבר מהלב, ואז הוא אמר את המשפט, הוא אמר אביגיל, אני לא יודע איך אנשים אחרים חיים. אני לא יודע מה יש אצל אנשים אחרים בבתים. אני לא יודע מה כל אחד מראה אצלו לילדים. אני יכול להגיד לך שאני יכול להישבע לך, שדבר אחד אני לא אראה לך. צרחות, ריבים, חוסרים. את ילדה שאף פעם לא שמעת כללות, לא ראית מכות, אף פעם לא פתחת מקרר והיה חסר. אני יכול להבטיח לך חיים שלי, שאצלנו בתוך הבית, לא יהיה חסר. גם אם בחוץ נראה שאין כלום, אני מאחל לכולם שיהיה להם את הכלום שיש לנו בפנים. שמעת, אלון? קריית גת, שמעתם? אל תחפש איך נראה מבחוץ. אל תחפש איך היא נראית מבחוץ. הרב שטיינמן ישב בשידוך שלו ככה. אמרה לו, רבנו אמרו שאתה תלמיד חכם. אמר, הכל בסדר. הרב, אולי יפתח עיניים? עוד לא. הרב, מה צריך להיות? בוא נדבר. אחרי 1.5 שעה שהוא דיבר, הוא פתח את העיניים. אמרה לו, הרב, למה? אמר לו, קודם כל רציתי לראות שאת מתאימה לי. אחרי זה לראות שיש גם מציאת חן. אני אומר, זה בחוץ, הוא נדלק עליה במסיבה. יואו, היא הסתכלה עליי. יואו, קלטת? מכולם פה להרד קלטת? תפסתי דק טוב היום. לא עובר כמה רגעים, גם זה הולך שלב קדימה. הוא מרגיש, איך קוראים לכלבה הזאת ממפעל הפיס? לא משנה. אריאלה. אריאלה! אריאלה ברשת! שתבר שמחה! מפעל הפיס! מה זה בול! עמידות של 80, איך זה נקרא? 70, 40, 30, 10. מה זה אומר לך? מה? זה סוסה? זה סנטר? זה וואי! ועוד יום, זה וואי! קיצר מחליפים טלפון וזה, בן פורת יוסף, יש לה גם מספר של שתבח שמולד, 777-777-77, משהו כזה. רק הוא לא זכר אם זה 050 או 052. איזה טמבל זה, לא משנה. הקיצור, מה זה השתבח הבורא והתעלה רום מדרו? ההוא מה זה נכנס לבן, השם אוהב אותי? והתחיל ככה זה וזה וזה, וזה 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 וזה, ואחרי שבועיים הוא הבין שזהו זה. גמרה לו את החיים, בן פורת יוסף. מה זה, הוא גילה את הפרצוף האמיתי, וזה לא פרצוף, זה הרוטוויילר. מה זה, נשיכות? עד היום יש לו ביסים על הגוף. בן פה, סרטה לו את הראש, בן פורת גמרה אותו. אומר לי, הרב, דע לך איך טעיתי. אמרתי לו, לא טעית, אתה טמבל. למה? הוא אומר, אתה ראית בחוץ, לא ראית בפנים. הוא אומר לי, אבל איזה פנים? אמרתי לו, לא פנים, פנים. אל תגיד לי פנים! מה, היא דווקא נראית מה זה חמודה? כנס תראה לי בבית, היא מלא.
ואבא ל... אבא ל... לא, היא מה זה? כן, איך היא בחוץ? פודל, בוא תראה רוטוויילר בבית. לא, היא מה זה חם? בוא תראה את החמודה בבית. לא, היא דבש, איזה דבש, דבורה מספר אחד. מה קרה? אומרת הגמרא, לעולם לא יביט אדם על חיצוניות בני אדם, ולא ישפוט בני אדם לפני, לפי מה שנראה בעיניו, אלא על פי מה שבפנימיותו ופנימיות ביתו. לראות אם אתה אבא טוב, זה לא שאתה מרחם בחוץ. זה קודם כל תרחם על הילדים שלך בבית. אמא טובה, זה לא מחזירה בתשובה או עושה הפרשות חלה, או מדברת יפה בחוץ. אמא טובה, זה קודם כל מפרישה חלה עם הילדים. מדברת עם הילדים, מתייחסת לילדים, עוטפת הילדים, מוותרת על הכל למען הילדים. ושהילדים ימשיכו, נרדמו, לא יודע לאן הלכו, עכשיו קצת לעצמי. אישה צריכה לעצמה. אבל לא רק לעצמה, לא רק את עצמה, גם לעצמה. זה הבדל בין חוץ לפנים. לכן אומרת התורה, מי שרוצה להרבות קדושה, ברכה והצלחה בחייו, ישקיע בפנימיות שלו. היה איזה בחור אברך. בשעה 9 צריך להתחיל את הלימוד אחרי התפילה. הרב, ראש כולל, אומר לו, טוב, ב-8 אתה לא מגיע לתפילה. למה ב-9 על הלימוד אתה לא מגיע? יש לך פה גזל, אנשים משלמים פה על הלימוד ואתה גוזל, אתה מגיע ב-10, 10 ורבע. אמר לו הרב מכילה. ככה יום אחר יום אחר יום אחר יום אחר יום אחר יום אחר יום. הבחור מאחר פקל, קבוע. אומר לו הרב, כנס אליי לבלה הזה. אומר לו, תקשיב, פעם אחרונה אני מטריע בך, פעם אחרונה אתה מאחר, מספיק. אמר לו, מכילה, זה לא יקרה יותר, אני משתדל. טוב, הורידו את השעון, 8:30 מתחילים, הוא מגיע ב-10, 10:15, 9:30. אמר לו, תקשיב, אני החלטתי שזה גזל מה שאתה עושה פה, אני החלטתי שאתה יוצא מהכולל. אמר לו, תן לי הזדמנות אחרונה, אני לא אכזב אותך. אני ממש מתנצל, אני לא יכול לספר לך, אבל אני עושה איזה משהו שאני לא יכול לספר לך, מה אני עושה, אני מתנצל. עברו ימים, וואלה, הוא לא הגיע ב-8:30, הגיע 8:45, אבל ראש הכולל כבר היה עייף ממנו. אמר לו, תקשיב, כנס למשרד, אני מבקש שנסיים את הקשר, אתה צריך כולל שמתחיל ב-10. אמר לו, אבל אני אוהב ללמוד פה. אמר לו, גם אני אוהב שאתה נמצא פה, אבל זה כבר גזל. בא לצאת, אמר לו, הרב, אני יכול לספר לך מה, למה אני מאחר? אמר לו, אולי הגיע הזמן שתספר? אומר שזה יישאר בינינו? אמר לו, כן. אמר לו, כל יום שאני יוצא מהבית, מהדלת של הבית, ממול, יש אישה אלמנה עם 8 ילדים. וכל בוקר אני רואה אותה שקשה לה, לוקחת אחד לכאן, את השני לכאן, את השלישי לכאן, ואז יש את הילד שלומד רחוק. אז אני לוקח אותו גם לשם, ועד שאני חוזר, לפעמים הפקקים, אז... וכל בוקר אני רואה את המטענה לבד, מסכנה, לבד, אף אחד לא עוזר לה. ואני, והתחיל לבכות. אמר לו, ואני מרחם עליה. הרב התחיל לבכות. אמר לו, אם הייתי יודע שזה מה שאתה עושה, תגיע גם ב-11. למה לא אמרת לי? למה לא אמרת לי? הוא אומר, כי זה מצווה, הרב, ומצווה לא מספרים. אמר לו, אבל היית אומר לי. לא הייתי כועס עליך ככה. אתה יודע מה זה? לעזור לאישה אלמנה שאין לה בעל? אמר לו, אז אתה גאה בי, הרב? אמר לו, מאוד! אמר לו, ברוך תהיה רב, אני יכול להישאר? אמר לו, תישאר מתי שאתה רוצה, תבוא. יצא, לפני שהוא סוגר את המשרד, הוא חוזר לו, אומר לו, הרב, אני יכול לספר עוד משהו, מה? אומר לו, האלמנה הזאת, זאת אשתי. אומר לו, מה? אומר לו, אם אני כל יום אבוא לפה מתי שאתה מבקש שאני אבוא, מי יעזור לה? היא תהיה לבד, בלי בעל. כל יום בבוקר אני אומר, אני אעזור לך, אני אקח לך, אני אעשה לך. שלא תרגישי שאת לבד בעולם, כי יש בעולם דבר שנקרא אלמנה חיה. הרב סתם את הפה שלו. אומרת הגמרא, לפני שאתה עוזר בחוץ, תעזור בפנים. לפני שאתה נחמד בחוץ, תהיה נחמד בפנים. לפני שאתה נעים לכולם, תהיה נעים בבית. לפני שאתה מרחם על כל הזרים, תרחם על בבית. וזה לא רונן שאולוב אמר.
אומרת התורה, עניי ביתך קודמים, עניי עירך לאחר מכן, אני עניי מדינתך, עניי מדינתך. איזה עניים ראשונים? העניים שבבית שלי. הילדה שלך צריכה חיבוק, תתני לה. הילדה שצריך חום, תתני לה. הילדה שלך משתוקקת איזו שיחה טובה, תעשי איתה. הילדה שלך רוצה אימא, איפה את שם בשביל להיות לה? רבותיי, אימהות זה לא ללדת. אימהות זה לטפל במי שילדת. אימא זה לא להוציא מהבטן, מהרחם. אימא זה לחבק אותם 24/7 עד שאת נפטרת. אומר המדרש, איזה חידוש. אומר המדרש רחל. יוצא בניינים, בנימין יוצא מבטן אמו, יוצא מהבטן של רחל. אומרת הגמרא, אמרה רחל, תנו לי בני זה, בן עוני, תביאו לי אותו. מה עשתה? חיבקה אותו? נשקה אותו? יש מדרש ארוך, לא נגיד את זה עכשיו פה, כן, נכלה לו איחולים, דיברה איתו דיבורים, ואז נפטרה. אומרת הגמרא, רגע, לא הבנתי. למה כל הסיבוב הזה? יצא מהבטן, הייתה ילדת לוקחת אותו, שוטפת אותו, נפטרת. לא, מורד, התורה רוצה ללמד לדורות. היו לה כמה שניות. היו לה כמה רגעים לרחל. היו לה שניות האחרונות. שניות בודדות מאז שהוא נולד. מה היא עשתה איתו? חיבקה אותו, נשקה אותו וברכה אותו. דיברה איתו, לטפאה אותו, אהבה אותו. עטפה אותו בחום. חום שליווה את בנימין עד יום אותו. יש לך בן הולך, בן גדול. יש לך בן שצריך אותך. מתי פעם אחרונה עטפת אותו בחום? מתי פעם אחרונה חיבקת אותו? מתי פעם אחרונה לקחת אותו לטייל, לאיזה מסעדה, לאיזה ים, לאיזה משהו, לאיזה אטרקציה? אמא טובה זה אמא שדואגת לילדים שלה אחר כך לעצמה. אבא טוב זה אבא שדואג לילדים שלו אחר כך לעצמו. זה שהוא רואה את מה שבבית, לפני מה שבחוץ. נכון, חודש אלול, אני רוצה ל3-4 שיעורים. אבל יש לי הבן שלי חתונה, אני ביום הזה שלו. יש לו 7 ברכות, אני שלו. יום חמישי ב-31 השמיני, יש לו מסיבת רווקים עם כל החבר'ה בארגון, אני שלו. נכון, מזמינים אותי. וואלה, מציעים לי, בוא, הרב, אני אתן לך מה שאתה רוצה. נו, אז מה אם תיתן לי מה שאני רוצה? תיתן לי 100,000 שקל. תיתן לי 200,000 ואני צריך אותם. אני אעשה איתם רק טוב. אבל הבן שלי צריך אותי. אומר המדרש, מה זה פדיון הבן? מה שואלים? מה שואל הכהן את האבא? אתה רואה את הכסף? כן. אתה רואה את הבן? כן. מה אתה רוצה? את הכסף או את הבן? מה זה שאלה? זה שאלה? אומר לו תחליט, אתה רוצה את הכסף או את הבן? אם אתה רוצה את הכסף, הבן שלי. אם אתה רוצה את הבן, הכסף שלי. מה כל אבא אומר? קח את הכסף, תביא לי את הבן שלי. אומרת התורה, אשריך שב-30 יום הראשונים אתה מעדיף את הבן על הכסף. רק אחרי זה שלא תעדיף כסף על הבן שלך. אל תעדיף את הכסף על הבת שלך. אל תעדיף את הכבוד שעושים לך בחוץ. מאת הכבוד שאתה צריך לקבל בבית. אם בבית לא מכבדים אותך, סימן שלא מגיע לך. אם בבית בורחים ממך, סימן שברחת מהם. ילד שאתה שומר עליו, ילד שאתה מקדיש, ילד שאתה עושה למענו, זה ילד שבחיים לא יברח ממך, הוא יברך אותך, הוא יגרום לך לברכה. לכן שאתם מחפשים שידוך, דייט, זיווג, אל תגידו לי הרב, אני רוצה אותו ככה, שיראה ככה, גובה ככה. הוא יכול להיות נמוך ממך, אבל להרים אותך גבוה. הוא יכול להיות קטן ממך באיזה שנה, שנתיים. לא, אני רוצה שהוא יהיה גברי, שהוא יהיה גם בוגר, הרב. מה בוגר? באמא שלך, מה זה? לא, לא אני אוהבת שהם בוגרים. טוב, אני אביא לך בן 80. מה יש לי, אמא שלך? מה קרה לך? לא, אני אוהבת שהם נראים ככה ויש לו צורה. בואי נה, צריכה גבר פלסטלינה כפרה. את לא צריכה לעצב אותו, מה זה? עשה זאת בעצמך. את ממש צריכה לפתוח הום סנטר. מה יש לי, אמא שלך, בחייאת? את צריכה לבקש דבר אחד. אבא, תביא לי גבר שהפנימיות שלו תהיה טובה. תביא לי גבר שהמידות שלו טובות. שנכון שהוא דואג בחוץ, אבל אבא הוא קודם כל דואג בבית. פעם באתי לאיזה בית של מישהו,
אשתו אומרת לי, הרב, הוא קונה זה, הוא קונה זה, בחיים לא קנה לי. אני מזמינה איזה משהו בשיין, תזמיני מהצוואי שלך, לא משלי, מה אני צריך פרנס סינים? אמרה לו, כל הבית שלך מסין, יא יא יא. אני באתי לבית הזה לפני 4 שנים, נכנסתי לבית באיזה מקום פה במרכז, באתי לבית, אמרתי לו, תקשיב, צדיק, באמת, אני מכיר את אשתך בעל השיעורים, אתה גם נשמה טובה. תשקיע יותר בבית, די, חברים. אני לא משקיע בבית, בוא, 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 בוא. פתח את המגירות, כל הפיצוחים. פתח את המקרר, בירות, ערק, לימוננה, לימונדה. פתח את הפריזר, סטייקים. מה, חסר? הוא אומר לי. אמרתי לו, לא חסר. אמרתי לו, וכל מה שיש פה זה בשבילך. מה איתה? באים חברים, יש לך פיצוחים לכדורגל. באים משפחה, יש לך סטייק אם אתה עושה לחברים שלך על האש. מתי חשבת מה היא צריכה? אתם יודעים כמה אנשים באים בוכים לי? כמה גברים באים בוכים לי? הוא אומר, אשתי, כולם אוהבים אותה בחוץ, רבנו. כולם מתים על אשתי בחוץ. כולם אומרים, איזה אישה, איזה אישה, איזה אישה. אני עובר ברחוב, אני שומע, שעה, שעה, שעה. שעה, ואני רוצה להגיד להם, שעה, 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 אתם לא יודעים מי, שעה. מה זה שטן? אחות של השטן. לכן, רבותיי, אני שמח שבשיעור הזה צחקנו. אבל אני רוצה שניקח את הרציני של השיעור הזה. שמחר אתה פוגש אישה, את פוגשה, שעה, פוגשת גבר. שהוא יהיה עם פנימיות טובה. את יודעת, זה ידאג קודם כל לבית. זה יפרנס את הבית בכבוד. זה יהיה לו עם אחריות. זה ירחם עליי מאשר קודם כל מרחם בחוץ. באים לפעמים גברים אליי, איך הוא? אומר לי, איך אני מרחם עליה? איך אני מרחם עליה? איך אני מרחם עליה? ואני יודע שאשתו כל היום בוכה ממנו, הוא לא מרחם עליה פעם אחת. מה זה שווה? מה זה שווה שאתה טוב בחוץ, אתה רקוב בבפנים? מה זה שווה שאתה נראה יפה ואתה רקוב בפנים? מה זה שווה שאת בגיל 50 נראית כמו ילדה בת 30, כולם אומרים לי, ועשתה את בעלה בן 170? מה זה שווה? מה זה שווה שאתה מחזיר בתשובה וכולם מתחזקים ממך וכולם אומרים, וואי, איזה רב, איזה רב? ובבית הבן שלך אומר, אני יכול לשמוע את כולם, לא אותו. בא אליי אחד כזה, אמר לי, הרב, כולם ידברו איתי, אני אקשיב. זה ידבר איתי, לא יכול, אבל זה אבא, רב פלוני. איזה רב פלוני. הוא רב בחוץ, הוא אומר לי. אתה לא יודע איך הוא רב בבית. הוא רב מכות. אמרתי לאיזה בחורצ'יק, לא משנה באיזה אזור, אני רוצה לסדר לך איזה אחד, מדריך חתנים. אמר לי, מי זה? אמרתי לו, פלוני אלמוני. אמר לי, רק לא אותו. אמרתי לו, למה? הוא אומר, זה ידריך אותי? אמרתי לו, למה לא? אמר לי, אתה לא יודע איזה מכות הוא מביא לבן שלו בבית. הוא אומר לבן שלו בבית, היא האפס, היא החילוני מסריח. מצטער שאלתי אותך. זה מדריך חתנים. לא רוצה מדריך כזה. לפעמים אנשים נראים לך בחוץ, וואי, וואי, וואי. אבל בבית הם איי, איי, איי. אל תביאו מישהו בחוץ שנראה ויש לו, והוא נראה טוב, והוא נראה אחד שעזבו אותי מהנראה. ספרו לי על הבפנים שלו. כיף לשבת איתו? כיף לשבת לידו? כיף לדבר איתו? כיף ללכת איתו למסעדה לאכול איתו? כיף לטייל איתו? כשאתה מטייל איתו, אתה מרגיש, אני עם חבר, לא עם איזה בבא סאלי? כשאתה מדבר איתו, אתה מרגיש שאני יכול להביא את הדעה שלי? לא הכל, רק אני, רק הוא מבין. יושב בחור אחרי ראש העין בפינה, עצר אותי. אתה מבין מה אומר לי? חמי קורא לי אפס, אתה לא מבין כלום. יש לך חלב על הספר. אומר לי, הרב, איך? ותדעו לכם, אני אומר לכם, לא אמרתי לו את זה. הוא כנראה יראה את זה בשידור. אבל מי שאשמה זאת אשתו. שתדעו לכם, חד וחלק רק אשתו. אם אשתו לא עוצרת את הדבר הזה, ורוצה לקבל גבר אומלל ומתוסכל, היא בסוף תשלם על זה. אם היא לא תעצור את אבא שלה בצורה יפה להגיד לאבא, אבא, תקשיב. אנחנו פה 24 שעות, אחרי זה אני סובלת
כל השבוע. אם אתה לא יודע לכבד את בעלי ולהרגיע את עצמך מולו, ולפחות תשחק אותה, אני לא אבוא לפה. כי בגללך אני מקבל בעל מתוסכל שבוע, מה אתה רוצה אותי בחזרה אצלך בבית? זה מה שאתה רוצה? אותי גרושה עם שתי ילדים? זה מה שאתה רוצה? עניתי לו מה שעניתי לו, אמרתי לו לעשות מה שאמרתי לו. אבל אם הייתי יכול להגיד לה, הייתי אומר לה, גברת, תקשיבי, אם את לא תעצרי את מה שהבעלך עובר עם אבא שלך, את תקבלי בעל נכה בנפש, שבסוף הגירושים יהיו קרוב יותר ממה שחלמת. לשבת עם גאוותן, זה לא חיים. לדבר עם אדם גאוותן, זה לא חיים. לדבר עם אחד שהוא הכל יודע, זה לא חיים. אתה יודע מה זה חיים? לשבת עם אחד שאתה מרגיש, חידשתי לו. יש לי מי לדבר, הוא מקשיב לי. יש לי מי לשוחח, הוא מבין אותי. יש לי אחד שאכפת לו ממני, הוא מקשיב לי. יש הורים יכולים שעות לדבר עם הילדים. שעות. שעות, שעות. איך אמרה לי גלית, החמה של הבן שלי ליאור, בעוד שבועיים, אמרה לי, אני גננת בבוקר בגן כי אני אוהבת ילדים. אבל אני אוהבת הילדים כי אני יודעת שלפני הכל זה ילדים. אבל לפני שהילדים בגן מקבלים חום ואהבה, הילדים שלי מקבלים חום ואהבה. אצלי הבית לפני הגן, אצלי הבית לפני עבודה, אצלי הבית לפני בחוץ. לא אכפת לי בחוץ, אכפת לי בית. אם אחרי הבית הצלחתי, בחוץ גם הצלחתי, אשראי. קודם כל בית. לכן אומר הכלי יקר, התורה מתחילה באיזה אות? בית. איך כותבים בית? בית. קודם כל זה בית. קודם כל זה בפנים. לא א', לא אני. לא. הבית שלי. לכן, רבותיי, לכל השנה, לא רק חודש אלול, קחו על עצמכם דבר אחד. לשפר את הפנימיות. איך? יש פה ספר נקרא אורחות צדיקים. אשרי מי שלוקח עצמו ללמוד את הספר הזה כל החודש. אשרי מי שלוקח עצמו ללמוד את הספר הזה כל החודש. אור יהודה, לכו הביתה. פתחו את הספר הזה, תלמדו שער הגאווה, שער הענווה. תלמדו שערים, אתם יודעים מה יקרה לכם? זה ישפר את הבפנים שלכם. אתם תקום בבוקר, תדאגו לבית שלכם. תדאגו לבפנים, לבית הפנימי שלכם. תדאגו לעצמכם. להיות טובים יותר. לא לאהוב את עצמי יותר, אלא לגרום לעצמי להיות טוב יותר. להשתפר. לפני שאתה הולך לספר, לפני שאתה הולך לעשות פן וציפורניים ושפתיים, לפני השפתיים תשפרי את הלשון שלך. לפני התסרוקת, תשפרי את המחשבה שלך. לפני הבגדים החדשים, תשפרי את האיברים הפנימיים שלך, את הלב שלך. לפני הלעליים החדשות שאת קונה, תשפרי את המקומות שאליהם את הולכת. אז קנית נעל ב-1,000 שקל, לאן את הולכת איתה? מה זה שווה? נעל ב-1,000 למועדון זה שווה? נעל ב-100 שקל עדיף, אבל הולכת לבית כנסת. לכן אומרת הגמרא, שפרי את הבפנים, לא את הבחוץ. שפרי את העיקר, לא את התפל. זה חודש אלול. חודש אלול, זה אני מתחיל להבין מה נכון ומה לא, מה מותר ומה אסור. את אשר איתרנו, את אשר אסרנו. את אשר זה, הפכים. אנחנו כולם פה הפכים. הגיע הזמן שנהפוך את ההפך, ונחזיר את הרע ליושנה. שהבפנים יהיה יקר, שהבית שלי, שאני אהיה נחמד בבית. אם אני תמיד שואל את הילדים, איך אמא בבית? תגיד לי את האמת. אתה רוצה שאני אעזור לאבא ואמא? רוצה עזרה לאבא ואמא? אני באתי לעזור. הנה אני ואתה במרפסת, הם בפנים, בי נשבעתי, רק אני ואתה יודעים את התשובה. איך אמא בבית? בן כמה? אתה אומר לי 14. איך אמא בבית? אני לא יכול לעזור. אומר לי הרב, לא הייתי רוצה אישה כזאת. אישה כמו אמא שלי, בחיים לא. הבנתי הכל. איך אבא? הלוואי אני אהיה כמוהו.
בחוץ זה נראה לא ככה. תשאל את הילד, יגיד לך למה, למה הילד? כי ילד גר בבית, הוא רואה את ההתנהגות. ילד חי מהעיניים, לא מה שהוא שומע. ילד חי מה שהוא רואה. תעשה ככה וככה וככה, תעשה! אבא אמר תעשה! מה אתה עושה? אתה עושה הפוך מה שאתה אמרת. איך הוא יגדל? על פי מה שאמרת או מה שעשית? על מה שעשית. ילד לא גודל מדיבורים. ילד גודל משיחות ומעשים. תראה לו מעשים טובים, שוחח איתו. תסביר לו גם למה עשית, למה אתה עושה. כך הוא יגדל. אבל אם תגיד לו, תחנקי לו, תראה לו מה לעשות ולא תעשה, הוא לא יעשה. הוא יעשה הפוך. לכן, לפני שאתם מחר תצאו לעשות קריירה ולהיות נחמדות בעבודה, תעשו קריירה חשובה יותר מהכל. לגדל את הילדים לא להיות מתוסכלים. לגדל אותם לחום ואהבה, זו הקריירה הכי מוצלחת. זו הקריירה הכי טובה. אתם תלקטו מהם, אך, דבש. כי אם לא, אתם תספגו מהילדים שלכם מלא עוקץ. תזכרו את זה. מאחר שכולכם פה הצעירות יוצאות לשידוחים, אל תחפשו, איזה חמוד הוא. וואי, איך הוא מזכיר את יהודה לוי. צריכה לקפוץ לבריכה מגובה 7 מטר ובבריכה שלא יהיה מים. תחייבת. זה מה שאת חפשת. קודם להגיד לי הרב, אני רוצה מישהו עם מידות טובות. מישהו שירחם בבית, מישהו שיתנהג יפה, מישהו שיהיה את אבא טוב לילדים. עם הראש, עם הראש. קהל קדוש, אלול כבר כאן. קחו את השיעור הזה לחיים. שימו אותו כאן בלב. שימו אותו בלב. תשתפר בבפנים שלך. תחפש את הבפנים שבה. תבחן את הבפנים של האדם. לא יודעת איך הוא נראה. לא מה יש לו. תזכרו את זה. אף פעם אל תשפטו אנשים לפי מראה. אף פעם אל תשפטו לפי מה שנראה. אם אתם רוצים לשפוט, קודם כל אל תשפטו בכלל. אבל אם אתם רוצים להגיע למסקנה, תדעו איך הוא בפנים. איך בבית. איך הפנימיות שלו. זה האמיתיות שבו. עם זה נשארים חיים עד 120. לא עם היופי. זכרו את זה. היה חשוב לי להעביר את הנקודה הזאת היום. כל דבר בעולם. אל תחפשו לקנות ספה ב30,000 שקל, להראות לכולם תראה איזה ספה. וכשאתה יושב עליה, אתה לא יודע לשלם את התשלומים על הספה הזאת. שבו על ספה של 1,500 שקל, אבל אני מבטיח לכם, בתור אחד שהיה לי ספה של 30, וספה של 1,500. אני מבטיח לכם, נהניתי ב-1,500 לא פחות מה-30,000. לא רק כי שילמתי את זה מזומן והיה לי קל, אלא כי מי שישב לידי, היה לי כיף איתו. הוא חייך לי. חייכתי לו. היה לי ספה 30,000. בכיתי עליה, ישנתי עליה. מה זה שווה? יש ספה של 2,000, 1,500 שקל. אבל אתה אף פעם לא יושב בלבד. כי בחיים זה לא הסכום, זה לא הנראות, זה לא הבחוץ, זה לא איך נראה וכמה שווה. וואו, מה זה שווה? יעלה לך ביוקר השווה הזה. וואו, איזה שווה. בוא נראה כמה היא שווה. מה רב? $1,000,000. זה עוד לפני מע"מ, מה שתשלם בגירושים. לכן, קהל קדוש ואהוב שלי, תמיד הביטו, אומר הקדוש ברוך הוא, בפנימיות של האדם, ולא בחיצוניות של האדם. תמיד תביטו בבפנים של הבית, לא בבחוץ של הבית. ושהקדוש ברוך הוא יזכה את כולנו, לדאוג לפנים, לבפנים שלנו, לבפנים של הבית שלנו, שבפנים נהיה נחמדים וטובים. ואז בחוץ נצא ונמשיך את הטוב הזה לכולם בחיים. אבל לא הפוך, חס ושלום. שתמיד אתם בתור צעירות תחפשו את הגבר הטוב, עם המידות הטובות, עם היראת שמיים, שקודם כל יחשוב עליכם. קהל קדוש, קודם כל, אתם תכף מתחילים את הסליחות עם הפייטן היקר פה, ואני רוצה להגיד לכם תודה
אור יהודה, שבאתם ככה בהמוניכם, לבנות למעלה, מגיע לכם, מגיע לכם, תודה רבה. אני רוצה להגיד תודה לבנות למעלה, לבנות למטה, לגברים פה למטה, לכל מי שהיה כאן, לגבי בית כנסת, לסטס האהוב, הוא וחבריו ושותפיו ומכריו, שמזמינים אותי לכאן פעמיים, לפחות פעם בחודש, והפעם כל השיעור הזה מוקדש לסבא שסטס ארגן את השיעור כאן, ולמשה הצדיק מפתח תקווה, שהוא וחבריו אספו לתוספת, שהשיעור הזה יהיה פה מצולם וערוך, שיצא לא רק פה מול מאות אנשים, אלא יצא לעוד אלפים על אלפים, עשרות ומאות אלפים, שיראו את השיעור המיוחד הזה בבית. מקווה שהתחזקנו מהשיעור, מקווה שהפנמנו את השיעור, כי גם אם נצא מכאן ולא הכנסנו את השיעור, אז לא קיימנו את השיעור. כי לצאת מכאן והיה שיעור נחמד ויצאנו וזה נשאר בחוץ, לא שווה. במיוחד השיעור הזה צריך להפנים אותו. למה נאמר להפנים? שאדם מפנים, אז מבחוץ נכנס לבפנים. ואם הפנמת, זה יישאר בך. מקווה שהשיעור הזה במיוחד יישאר בנו. שהפנים יהיה חשוב, מקווה שאת זה הפנמנו. אז קהל קדוש, תודה שהייתם ונשארתם. דבר נוסף, מי שרוצה לדעת מתי ב-40 יום הקרובים עד צאת הכיפורים, לדעת מתי נמצא בעיר שלו. השבוע אנחנו ב-16 ערים שונות. מי שרוצה לדעת איפה נהיה, מתי נהיה, באיזה שעה ועיר, המספר לעדכונים אפשר להתעדכן הוא 050-63-222-63. שמרו את המספר בזיכרון, שלחו הודעה, צרפו אותי, יצרפו אתכם לעדכונים, אני אחזור על המספר של העדכונים, 050-63-222-63. מי שרוצה להזמין שיעורים, יש שיעור, יש תאריך אחד פנוי להזמנת שיעור, ל-40 יום הקרובים, המספר להזמנת שיעור, ומי שרוצה גם לאחרי סוכות להזמין כבר שיעור, ולהמשיך בזיכוי הרבים הגדול, זה כבר יוצא תחילת שנה, זה דבר גדול, יעמודו לזכות לשנה הבאה, ולאותו זמן. אז המספר להזמנת שיעור 052-977-1033. קהל קדוש, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה, אמן ואמן. יש פה ספר על האמא והבן, עם הסיפור האמא בלי עין. אנחנו אוספים לחגי תשרי לאלמנות, ליתומים, יתומות, לאמאות חד-הוריות, אבות חד, אנחנו אוספים לכל מי שנזקק, מי שיכול ורוצה לתרום 50 שקלים ויותר, יקבל ספר האמא והבן במתנה פה אצל חנוש. אז מי שרוצה באהבה יכול לתרום לנזקקים ויקבל ספר במתנה, ובזכותכם יהיה לאנשים אוכל שלא יחפשו בפחים. ברוכים תהיו קהל קדוש בכל הברכות. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. ולפיכך בא להם מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.